חברים, עכשיו אני הולך להראות לכם את הציוד בית ספר שלי. נתחיל מהמרקרים. זה מרקר ראשון, זה מרקר שני, הנה באיזה חנות קניתי אותו. מרקר שלישי, חום, מרקר רביעי, מרקר חמישי, מרקר שישי. עכשיו זה כל הטושים שלי. והעפרונות, יש לי כאן הרבה עפרונות. שנייה. זה כל העפרונות. עכשיו אני אראה לכם את התיק. בואו נקרב את התיק אליי. זה התיק שלי. הנה, אתם רואים? אני אצלם לכם גם מאיזה חברה. והסתכלו את כל התיק. תיק יפהפה, ממליץ לקנות. עכשיו בואו נראה לכם את החברה של העפרונות. אם אתם תסתכלו טוב טוב, תראו את החברה של העפרונות. זה של החנות. והחנות של התיק היא החנות זאת. רואים טוב טוב? החנות הזאת. אז ממליץ לקנות ויאללה ביי.